היינו יחד בשבי 54 ימים. בזמן הזה הכרתי אותך ולמדתי מי אתה, ומי החבר הכל כך טוב של אחותי, שהיא תמיד משבחת. מאז שחזרתי, אני מכיר אותך דרך חברים שלך שכבר הפכו מזמן לחברים הכי טובים שלי, ואני רק שומע כמה אור אתה מכניס, ואיזה בן אדם כיפי ושמח אתה, ואני כל כך מחכה לרגע שתחזור ואוכל להכיר את הצד הזה שלך. כשהיינו יחד בשבי סיפרת לי כל כך הרבה סיפורים מצחיקים שהיו לך עם חברים, ושחזרתי הכל אומת. כל מה שסיפרת לי שמעתי מכולם, ושמעתי רק כמה כולם אוהבים אותך. אח שלי, אני מחכה לרגע שתחזור, ואני מרגיש בגופי שזה קרוב. עוד קצת ואתה פה. אני מחכה לרגע שנשב יחד מול הים בשקיעה ונדבר על הכל, נצבור אלפי חוויות, טיולים לחול, מסיבות וכל מה שנרצה לעשות. אתה כמו אח שלי הגדול. אני מחכה לשתף אותך מה עובר עליי, ומחכה שתצחיק אותי שעצוב לי. שתשחק עליי שאני אעשה פדיחות. כל החיים לפניך ואין לי ספק, עומר. אני אוהב אותך אחי הגדול, הכל כבר מוכן בשבילך, רק מחכה שתחזור. אני אוהב אותך אהבת נפש. מזל טוב אחי. יום הולדת אחרונה במקום ההזוי הזה. עוד קצת, עוד טיפה חבר שלי. עומר, מאז שנכנסנו לחודש אוקטובר הבטן לא מפסיקה להתהפך. אני כותבת לך כבר מאז שחזרתי, אבל החודש משום מה פשוט לא הייתי מסוגלת. האמנתי כל כך עמוק בפנים שאין מצב שאתה לא חוזר לפני שאתה מציין 22. אבל קמתי ליום הולדת שלך ואתה לא כאן. אתה עדיין לא כאן. אני זוכרת את יום הולדת 21 שלך. אמנם לא היינו אחד ליד השנייה, אבל עשיתי הכל בשביל שיביאו לך את הברכה שכתבתי לך. הלוואי וגם עכשיו תשמע אותי. תשמע אותנו מברכים ומתגעגעים אליך. אני מתגעגעת לכל השטויות שהיינו עושים לפני. פשוט ילדים בני 20 בלי שום דאגות על הראש. כל הזמן צוחקים עד שכואב את הבטן. היינו יושבים לילות שלמים ולמחרת מתבכיינים על זה בעבודה. כי נכנסת הביתה, כבר מדמיינת את השנת שאני הולכת לעשות, ואז פתאום שיחה ממך. איפה את? בואי קפה. ואי אפשר היה לסרב לך. תמיד היה הכי כיף והכי בטוח איתך. אני מתגעגעת לשיחות הכל כך עמוקות שלנו, שבאותה נשימה היו גם כל כך מפגרות ושטחיות. מתגעגעת למחשבה שאתה מרחק 5 דקות נסיעה ממני. מתגעגעת לישיבות שלי, שלך ושל הלל, שבאמת אם זה היה מתועד כנראה שהיו מאשפזים אותנו באיזה מכון סגור. עומר, תראה איך כולם כאן הגיעו בשבילך. כולם כל כך מחכים לראות אותך בבית מתחבק עם ההורים שלך ועם האחים שלך ואיתנו, אלוהים כמה שאנחנו מחכים לזה. כולם כאן שומעים כבר למעלה משנה איזה ילד מדהים אתה, איזה טהור וטוב אתה לעולם, מבלי שהם פגשו אותך. הם מרגישים כבר כל כך מחוברים אליך ולמשפחה שלך. אני מחכה כבר לרגעים של אחרי, שנלך ברחוב ותגיד לי בחייאת מאיה, מה כל האנשים האלה רוצים ממני. אשכרה כיכר שלמה בשבילי, שובי שישיר עליי. מחכה לשמוע את הצחוק המתגלגל שלך שגורם לכולם לצחוק ביחד איתך. אתה ילד יחיד ומיוחד ואני מודה לאלוהים כל רגע על זה שזכיתי שיהיה לי אותך בחיים שלי. אני מקווה שאתה מרגיש את הכוחות שכולנו שולחים לך, ואני מקווה שהיום אתה יושב שם עם ראש זקוף ומבקש משאלה. רק שהפעם היא תהיה קצת שונה. פעם אני חושבת שכל עם ישראל יתכנס ביחד ובקש בקשה אחת לכבוד יום ההולדת שלך, ויהיה לזה כוח ענק. כוח ענק שבעזרת השם יתגשם בקרוב. מזל טוב עומר, אנחנו אוהבים אותך.